להסתכל גם על התחום של המדעים הקוגניטיביים, של היכולת שלנו לאבד מידע, לאבד אינפורמציה, לקלוט אינפורמציה, לייצר תגובה, כל העולם הזה שהוא עולם שונה מהעולם הביומכני. אז אני היום באמת מכוון לעולם הזה. אז הכתבה שקראתי אז בזמנו הכניסה אותי לתחום דרך הדברים היותר פיזיים באמת. אז תגיד לי אנחנו שומעים הרבה על סיפורי הצלחה מצד אחד, ומצד שני אולי קצת פחות שומעים, אבל שומעים אולי מהסביבה הקרובה שלנו על כישלונות של סטארט-אפים או אי הצלחה שלהם. נהיה יותר עדינים. איך זה יכול להיות קשור לדעתך לתחום הזה שאתה עוסק בו, של חוויית המשתמש? אוקיי, אז אני חושב שיש פה, הקשר הוא קשר מהותי, בגלל כשאתה מסתכל על מוצר, יש לך איזה רעיון למוצר, הדבר הראשון בעיניי שאתה צריך לעשות זה להסתכל על הצורך. האם יש צורך במוצר, האם יש שוק למוצר, והרבה פעמים אתה רואה שיש סטארט-אפים שבאמת יש להם איזו טכנולוגיה או המצאה, הם לא בודקים את עולם המשתמשים הפוטנציאליים, והם עלולים למצוא את עצמם במצב של פתרון שמחפש בעיה. זה קורה, זה דברים שקורים, זה לא מקום טוב להיות בו, אז כי פתרון שמחפש בעיה הוא לא מוצר, כן? יש לך איזו טכנולוגיה. אני חושב שזה מאוד קשור גם אולי באמת למה שהיה בתחילת שנות ה-2000, לבועה אינטרנטית, לא? יכול להיות, לגבי תחילת שנות 2000 אני לא יודע, אני יודע שב-2011 יש עבודה שגם נזכיר אחר כך את הבלוג, אז אפשר לראות את ההפניה שם לעבודה הזאת שנעשתה. עשו ניתוח פוסט-מורטם, ניתוח לאחר מוות ל-32 סטארט-אפים, וראו שחלק גדול מהסיבות לכישלון של הסטארט-אפים האלה נבעו מהיעדר קשר מספיק עם הלקוחות, ומסיבה כאילו שנשמעת בנאלית, היעדר צורך במוצר, מה שנקרא במאמר no market need. אוקיי? פשוט גילו שהסטארט-אפים עשו מוצר שהוא היה, יכול להיות שהוא היה מגניב להלאה, אבל אף אחד לא היה צריך אותו. אז אני חושב אם סטארט-אפ מתחיל, אוקיי, יש רעיון, זה בסדר, אבל מתחיל רגע לראות איפה הרעיון הזה משתלב בחיים של משתמשים, ובתהליכי העבודה שלהם, אז הוא מעלה את ההסתברות שלו להצליח, ואנחנו מדברים בהקשר הזה על מחקר משתמשים, לא להיבהל מהמילה מחקר, אוקיי? זה לא מחקר אקדמי, הכוונה היא לאיסוף מידע על המשתמשים, אפשר להרחיב על זה קצת אם אתה רוצה. תראה, אני כן ארצה שנרחיב על זה תכף, אבל אני יכול להגיד, רק להעיר, שיצא לי כמה פעמים להיות בפרזנטציות, במצגות שסטארט-אפים מציגים למשקיעים, אז כמעט תמיד, אולי השקף הראשון של המצגת מדבר על הבעיה. עכשיו, יצא שראיתי שזה היה נראה לפחות, בין אם לי כמישהו שמסתכל מהצד, בין אם למשקיע, באמת כפתרון שמחפש בעיה ולא כבעיה אמיתית שמחפשת פתרון, וזה נקודה שבאמת אולי חשוב לשים עליה דגש. אגב, אתה מדבר כל הזמן על הצורך של השוק לקבל זאת אומרת, להבין שיש צורך בשוק. אז אנחנו מדברים פה בעצם על העבודה של חוויית המשתמש, היא עבודה שהיא חלק מהשיווק או מהפיתוח? שאלה טובה. האמת, חוויית משתמש בעיניי היא יותר חלק מהפיתוח. גם כשאנחנו מסתכלים על העולם של המשתמשים או של הצרכנים, אנחנו מסתכלים על זה בהיבט שהוא פחות שיווקי, הוא יותר מחקרי, הוא יותר מחפש מה המשתמש צריך. שיווק, אני לא מבין גדול לשיווק, אבל שיווק בעיניי זה העולם שבו אתה קצת מנסה לשכנע אנשים להשתמש במוצרים, ואנחנו מחפשים את הצורך
שלא יהיה צריך לשכנע את המשתמשים, שהמוצר יענה להם על צורך שהוא ממילא שם. אוקיי. אתה יכול אולי לתת לי, דיברת... אני רוצה לתת לך דוגמה לסיפור של מוצר שבעיניי הוא נורא נורא מגניב, מוצר לא ישראלי, שאני נתקלתי בו דרך הטוויטר, וככה קצת יצרתי קשר עם המפתח וקצת עזרתי לו. וזה לוקח את הפתרון לכיוון של מוצר שהוא אפילו לא נראה יפה, הוא לא נראה מגניב, אבל תחשוב על זה שהיום אנחנו הולכים לקולנוע, הסרטים ארוכים, אין הפסקה בסרט, ואנשים צריכים פיפי, צריכים לשירותים. והבחור הזה עלה על הצורך הזה, שאני חושב שרוב האנשים יבינו שזה צורך אמיתי. עוברים לי כל מיני פתרונות בראש עכשיו שלא זה המקום כנראה לפרט אותם. לא, אז זה המקום הזה, הוא בנה מוצר, המוצר הזה אפשר להוריד אותו וכבר להשתמש בו, הוא נקרא run-p, אוקיי? רוץ להשתין, run-p, וזה קיים גם לאנדרואיד וגם לאייפון, והוא בנה מוצר שנותן מענה לצורך הזה. הם לקחו סרטים, run, רוץ, P-double-E, ממש רוץ להשתין. אז הוא בנה מוצר שממש נותן מענה לצורך הזה, והם עשו עבודה מאוד מאוד יסודית, זה פרויקט משפחתי כזה, הם עשו את זה כל המשפחה, והם ממש ניתחו, יש להם כבר בדאטאבייס כמות די רצינית של סרטים, הם ממש מנתחים את הסרטים, מתי יש בסרט 3 או 5 דקות כאלה שהם אפשר לצאת, שהם לא הכי מרתקות, ואז הם כותבים תקציר ל3 דקות האלה, והאפליקציה היא תומכת לך בתהליך השימוש, זאת אומרת, אתה יכול בהתחלת הסרט להגדיר מתי להגדיר, אוקיי, זה ההפסקה שנראית לי שאני רוצה לצאת, ואז או שאתה שם טיימר שהוא נותן לך כחלק מהמוצר, כחלק מהאפליקציה, או שאתה מסתכל ואתה אומר, כשבוב מדבר עם מרי, אז אפשר לצאת, ואתה יודע מה הפסדת. בעיניי זה נותן פתרון ממש ממש יפה וחמוד לצורך אמיתי, ומי שיסתכל על האפליקציה יראה שהאפליקציה היא לא מעוצבת והיא לא מגניבה, היא כזאת, היא די שחור לבן, היא די כזאת של תכנתים, אבל כשאתה הולך לסרט, היא עושה לך, היא נותנת לך, בעיניי זה סיפור יפה של עולה על צורך אמיתי שקיים, ונותן לו פתרון נורא נורא יפה. עכשיו, האפליקציה הזאת, סתם עכשיו אם אנחנו ניכנס ונוריד אותה, אני היום הולך לקולנוע בכל מקום בעולם, אני יכול להשתמש בה, או שזה תלוי במשהו שקורה בקולנוע עצמו? לא, אתה יכול להשתמש בה, הסרטים, יכול להיות שהטיימינג שלה לא יהיה מדויק, כי הסרטים, יכול להיות שהטיימינג שלהם קצת שונה, בגלל כל מיני עריכות שעושים מקומיות, אז יכול להיות שהטיימר לא יעבוד לך פיקס, אבל כתפיסה, אם תבנה לא על הטיימר, אלא על הסצנה שכתוב לך, כשבוב מדבר עם מרי, אתה יכול לצאת, אז היא תעבוד לך יפה מאוד. הנחה שמצאת שם בדאטאבייס את הסרט, זה סיפור נורא יפה בעיניי. תוך כדי שאתה מספר את זה, אני כותב את שם האפליקציה בקומנטים ליד התמונה שפרסמנו בפייסבוק. אוקיי. ככה שמי שמעוניין לנסות ולהשתמש בזה כבר הערב בקולנוע מוזמן לנסות. ואגב, אם ניסיתם וחוויתם את זה, אז בואו תספרו לנו גם על החוויה. כן, זה רק לדייק, אני לא שותף לאפליקציה הזאת בשום דרך, קצת הייתה לי איזו קומוניקציה עם המפתח שלה, טיפה הוא התייעץ איתי, אבל אני לא עבדתי איתו באופן מסודר או משהו כזה. עכשיו, אם אני אבקש ממך להסתכל על, נגיד, דוגמה שהיא משהו טיפה יותר מוכר למאזינים, של איזשהו כלי שבאמת עשה את ההבדל בין סטארט-אפ שעשה את זה לבין משהו שקצת פחות הצליח.
אז בעיניי אחד הדברים הכי מעניינים, הטרנדים, שהוא ממש טרנד, כן, מעניין בתחום של חוויית משתמש, זה וואטסאפ, שדיברו על האפליקציה הזאת לא מעט, שהיא אפליקציה שהיא במידה רבה, יש שאומרו שהיא מכוערת, כן, היא לא מושקעת בעיצוב שלה. אבל שוב, אפליקציה שנתנה מענה מאוד מדויק, מאוד חד, מאוד ברור, לצרכים של משתמשים, לא השתוללה, לא יצאה מגדרה, לא ניסתה להמציא עוד פטנטים, וגם כשהיא עשתה את זה, והוסיפה פיצ'רים, אז היא עשתה את זה מאוד בעדינות, מאוד, לא הוציאה אותך ממרחב הנוחות, כן, לא הוציאה את המשתמשים ממרחב הנוחות, אלא הוסיפה את הדברים מאוד בעדינות. אני חושב שהנושא של להעביר קובץ קול, שם להקליט את עצמך ולהביא קובץ קול, זה דבר... זה שהם הוסיפו יחסית מאוחר. כן, אני אומר, זה פיצ'ר יחסית חדש, שהוסיפו אותו אחרי שהאפליקציה התבססה, והמשתמשים היו רגילים לעבוד איתה, ובעצם היא התחילה מצורך מאוד, מאוד בסיסי, להוריד את העלויות של התקשורת בטקסט, ואת המגבלה של מספר התווים, וכל מיני דברים כאלה, ולתת טקסט מעל הרשת, ולא מעל תשתיות הטלקום. אז אני חושב ועוד פעם אני אומר, היא הלכה לתמיכה בצרכים של המשתמשים, בדרך שהם רגילים לעבוד, הוסיפה מאוד מאוד בזהירות את הנושא של הקבוצות, ולא הלכה להשתולל בעיצוב ובכל מיני דברים כאלה, קבוצות ציבוריות או כל מיני דברים כאלה. אגב, בואו נעשה איזה פאוזה קטנה בשביל המאזינים שלנו שהם טיפה פחות באים מהעולם הזה ואולי מעניין אותם לשמוע. השתמשת במילה פיצ'ר, שזו מילה שחוזרת על עצמה הרבה פעמים ובאמת בעולם הזה, ואולי ננסה להסביר למה הכוונה. אני מתרגם את המילה פיצ'ר לתכונה, תכונה שיכולת של מוצר, אוקיי? אם וואטסאפ עד עכשיו העביר רק הודעות טקסט, אז עכשיו הוספנו לו פיצ'ר חדש, והוא יכול להעביר גם תמונות. אחר כך הוסיפו לו פיצ'ר, הוספנו, אני אומר את זה כאילו זה שלי, זה לא שלי. אחר כך הוסיפו יכולת להקליט את עצמך ולהעביר קובץ קול. אז כל דבר כזה זה תכונה או פיצ'ר או יכולת של המוצר. ככה אני מסתכל על המונח הזה. אוקיי, מעניין מאוד. רציתי לדעת באיזה שלב זה יהיה לי נכון בתור יזם להתחיל את השלב הזה של עיצוב חוויית המשתמש? אם אתה קורא לזה עיצוב, אז כשאתה כבר יודע מה אתה עושה, אבל אם אתה לא קורא לזה עיצוב, אלא קורא לזה חוויית משתמש, ומתחיל מהשלב של מחקר משתמשים, שהזכרנו אותו קודם, אז אתה מתחיל כמעט משלב אפס. ברגע שיש לך רעיון שאתה חושד שאולי הוא מתאים, כדאי לך כבר להתחיל להתייעץ עם אנשי חוויית משתמש, כי בעצם אנשי חוויית משתמש הם די טובים לעזור לך להבין את הצרכים של המשתמשים, לעזור לך לצאת ולעשות את המחקר משתמשים הזה שהזכרתי קודם, שהרבה פעמים הוא מתחיל אמרתי קודם שזה מחקר, אולי זאת מילה מפחידה, אז אני ככה אנסה להרגיע. זה כל הדברים שאנשים מכירים, רעיונות, סדנאות, קבוצות מיקוד, סקרים, אנליטיקות, שבעצם מה זה, אנליטיקות זה ניתוח של לוגים, ניתוח של תעבורה ברשת. בוא ננסה, מה הכוונה? אתה יכול להסתכל היום איך אנשים גולשים, איזה דפים הם עוברים, איך הם השתמשו באפליקציה, לאיזה לינקים הם קפצו, כל הדברים האלה. אז מהדברים האלה אפשר ללמוד המון. פה אני רוצה איזשהו דיסקליימר משפטי, שמחזיר אותנו מי ששמע את התוכנית הקודמת. כשאנחנו אוספים פרטים על משתמשים, תיזהרו, תתייעצו עם עורכי הדין שלכם. מה מותר לאסוף, מה אסור לאסוף, איך לאסוף, איך לעצב כמו שצריך את מדיניות הפרטיות,
ופה אני עוצר את הדיסקליימר ומחזיר כן, את המיקרופון לאולפן, מה שנקרא. אני אגיד שכל הדברים האלה, אני לא מדבר בכלל על איסוף של מידע שהוא מידע פרסונלי, אלא על איסוף של התנהגויות, וזה בכלל לא מעניין אותי מי יתנהג את ההתנהגויות האלה. עכשיו, זה כל הדברים האלה הם ההתחלה, הם נותנים לנו את המגמות, את מראה הכיוון, אבל אחר כך, ואפשר לעשות את כולם, אפשר לעשות חלק מהם, אבל הם כולם, כמעט כולם באופן די בולט, הם מעידים על רצונות של משתמשים. יותר קשה לפענח את הצרכים שלהם, כי אנחנו לא טובים בלדווח על, אנחנו יודעים לדווח, אבל אנחנו מדווחים שוב מה אנחנו רוצים, לא מה אנחנו צריכים, וגם אנחנו הרבה פעמים מדווחים שונה מאוד ממה שאנחנו עושים בפועל. אז אחרי שאמרתי את כל זה, אני אגיד שהדבר הנכון ביותר לעשות בסופו של דבר, אחרי שיש לנו את כל מראה הכיוון, הוא ללכת לראות משתמשים, לעשות תצפית על משתמשים. אפילו שלמשל ניתוח לוגים הוא יותר מדויק, הוא יותר מראה מה האנשים עשו בפועל, אבל גם אז אתה יודע מה הם עשו, אתה לא יודע למה הם עשו את מה שהם עשו. כשאתה מסתכל על משתמשים ממש יוצא לרחוב, אם אתה אומר שהאפליקציה שלך היא, אנשים ישתמשו בה ברחוב, הם יצלמו, הם יעשו כל מיני דברים, צא לרחוב, תסתכל, תנסה להבין איך האפליקציה תשתלב בחיים שלהם ובעשייה שלהם, ומזה אפשר ללמוד הרבה מאוד. תשמע, כהערת אגב, אני לפני כמה חודשים האמת הייתי באיזו הרצאה בהאב של מודיעין בנושא מחקרים סנסוריים, שזה היה מאוד מאוד מעניין, שבעצם לוקחים אנשים ונגיד לראות את חנות, לראות ממש בודקים את החוויות שהם חווים בכל החושים, בין אם זה בחוש השמיעה, במוזיקה שאני שומע בחנות, ובין אם זה הריח שמופץ שם, וגובה המוצרים שאני רואה. נכון, זה אחד הדברים שעושים היום בעולם של חוויית משתמש, זה עושים בדיקה, היום יש כלים יחסית פשוטים ויחסית זולים לעשות בדיקה של תנועות עיניים. כן. ואז אתה מקבל מין מפת חום כזאת, ורואה אחד הדברים שרואה בעצם איפה המשתמש יסתכל, איפה העיניים שלו נעו על הדף, ואיפה הם נחו על הדף, והיום יש כלים שעושים ממש משקפיים כאלה, שאתה יכול לעשות את זה גם בסופרמרקט, על הקופסה של הקורנפלקס. אתה יכול לעשות את זה גם על הטלפון הנייד? כן, כן, כן. גם על טלפונים ניידים היום כבר יודעים לעשות. זה נהיה, הולך ונהיה יותר זול ופשוט לעשות את הדברים האלה. ואחד הדברים המעניינים שגילו בדברים האלה זה את מה שנקרא banner blindness, כן? שכל הבאנרים הפרסומיים שמופיעים בהרבה מאוד אתרים, מסתבר שאנשים לא ממש רואים אותם. זה כי אנחנו כבר הצלחנו להתגונן מהדבר הזה באיזשהו אופן, והרבה מאוד מהבאנרים האלה אנחנו לא רואים אותם, והצד השלילי של הדבר הזה זה שאם אתה מתכנן אתר ולפעמים משתמש באזור של הבאנר דווקא לכלי הניווט והאוריינטציה שלך, הניווט וההתמצאות באתר, אז אתה משתמשים פתאום מדלגים עליו ואותו לא רואים למרות שהוא לא פרסומת. אז צריך לשים לב לדברים האלה. טוב, נחמד. שי, לפני שאנחנו נעבור לחלק השני של השיחה שלנו, הייתי רוצה שתספר לנו קצת על שיר שבחרת. אוקיי, אז אני, כן, הזמנתי יצירה שמנגן אותה דיוויד גארט, שנקראת קשמיר, נכון? זה של לד זפלין, נדמה לי, במקור? לא, אנחנו דיברנו, דווקא היה... כן, קשמיר, אתה צודק. נדמה לי שזה של לד זפלין. כן, קשמיר זה של לד זפלין. והסיבה שבחרתי את זה היא, אנחנו מדברים תמיד על להשאיר את המשתמשים במרחב הנוחות שלהם, במקום שמרגישים בנוח, ואם אנחנו רוצים להוסיף פיצ'רים חדשים, או רכיבים חדשים, או התנהגויות חדשות שהם לא מכירים, אז לעשות את זה מאוד בעדינות. ומה שדיוויד גארט עושה, דיוויד גארט הוא בעצם נגן קלאסי, הוא נגן כינור קלאסי, נחשב לווירטואוז מאוד מאוד, הווירטואוז של בני דורנו,
והוא לוקח יצירות שהן יצירות פופ ורוק, ואפילו רוק כבד, ומנגן אותם על הכינור, על הסטרדיווריוס שלו, ובעצם בדבר הזה הוא מקרב בני נוער גם אל המוזיקה הקלאסית, על ידי זה שהוא מנגן את המוזיקה שהיא מבחינתם במרחב הנוחות, אבל הוא אחר כך קל להם לעבור ולשמוע מוזיקה קלאסית. מקסים. טוב, אז אנחנו נשמע את דיוויד גארט, ואחר כך נשמע עוד כמה דברים. אז חזרנו אחרי הקטע הנפלא הזה של דיוויד גארט, זה השם נכון? כן. ולפני השיר שמענו ממך שי על מה זה חוויית משתמש, ואיך היא באה לידי ביטוי במוצרים של סטארט-אפים ובכלל. והייתי רוצה לדעת איפה המקום בתוך כל הסיפור הזה, איפה המקום שלך כיועץ, כמנטור? כן, אז אני מלווה חברות, סטארט-אפים, גם בפרויקטים קטנים, גם פרויקטים גדולים, שלפעמים נמשכים אפילו שנים, ויש לזה שני צדדים. לפעמים הייעוץ הוא ייעוץ אסטרטגי, שבו אני רק ככה מדריך אותם, והרבה פעמים עושים את העבודה בעצמם, אבל ברוב יותר מקרים אני ממש hands on, ממש מאפיין את הממשקים, לפעמים עד הרמה הנמוכה ביותר של הפקד והשדה וכתיבת מסמך האפיון שאחר כך משמש את צוות הפיתוח. מה זה אומר המסמך האפיון בעצם? זה מסמך שמגדיר ממש איך המערכת תתנהג, איזה שדות יהיו במסך, יש שם סקיצות, יש שם את כל ההגדרות. צילומים של המסכים? כן, ממש צילומים של המסכים. ברוב הפרויקטים אני לוקח אחריות גם בנוסף לאפיון על העיצוב החזותי, ממש העיצוב הגרפי של המוצר, של המוצר הדיגיטלי, איזה צבע זה, אני לא עושה את זה, אני עושה את זה בעזרת מעצבים גרפיים, שזה המקצוע שלהם. זה מה שנקרא UI? כן, השמות זה בעיה בפני עצמה, לא ניכנס, פעם קראו למה שאני עושה UI, אז אתה יודע, כדי לפשט את זה visual design, אוקיי? יש את ה-visual designer, ויש את העיצוב חזותי. כן, ויש את האפיון של החוויה, שזה ההתנהגות, אז אני בעצם נותן למייצב סקיצות, שהן סקיצות wireframes, כאלה נייר ועיפרון לצורך העניין, והמייצב כבר הוא לוקח את זה לשלב הבא, של העיצוב הגרפי, של איך זה ייראה, וממש ברמת הצבע והצורה, וכל הדברים האלה. וגם יש הרבה דברים שאנחנו פותרים ביחד, כשיש כל מיני התנהגויות מגניבות, וכל מיני דברים כאלה שדורשים קצת קריאייטיב, אז יש יתרון פה לזה שבונים צוות שהוא צוות רב-תחומי. רציתי עוד להגיד מילה על המנטורינג שאני עושה במסגרת קמפוס גוגל בתל אביב. אז יש שם תוכנית שהיא נקראת Launchpad של הקמפוס, שבה סטארט-אפים יחסית בתחילת הדרך מקבלים שבוע מרוכז של דחיפה קדימה בתחום המוצר, חוויית משתמש, טכנולוגיה, שיווק ופיתוח עסקי. זאת פעילות שהמנטורים שבאים לשם לתת את הדחיפה קדימה הזאת עושים בהתנדבות. ולפעמים נוצרים שם גם קשרים לטווח יותר ארוך. אני חברתי שם לסטארט-אפ שהיום אני שותף בו. זה לא קורה הרבה, אבל פה ושם גם דברים כאלה קורים. תגיד לי אגב, אם אני יזם ואני רוצה להיכנס ללאונצ'פד הזה, זה פתוח לכל אחד? עד כמה שאני יודע, אני לא, כמו שאתה מבין, לא מנהל את התוכנית הזאת, אבל עד כמה שאני יודע, הסטארט-אפים שבאים, הם באים מתוך חממות, אקסלרטורים, הם לא באים כסטארט-אפ בודד שבא לתוכנית הלאונצ'פד, הם באים יחד עם קבוצה. טוב, אז מי שיש לו סטארט-אפ וחושב על שדבר כזה יכול להועיל לו, אני חושב שאולי כדאי באמת פשוט להיכנס לאתר של גוגל קמפוס TLV ולחפש שם את Launchpad. כן. ואולי תתקלו שם גם משי. בסדר. בוא תשמע, אולי לסיום של החלק הזה, הייתי רוצה שתספר לנו על איזשהו פרויקט מעניין במיוחד שאתה ליווית. אוקיי, אז אני רוצה לספר, בעיניי זה פרויקט מאוד מיוחד, כי זה סטארט-אפ שאני חושב שהוא מאוד מאוד הצליח. זה סיפור שכבר היה לפני לא מעט שנים. הייתי אז סמנכ"ל בחברת UI,
והסטארט-אפ היה סטארט-אפ קטן ביוקנעם, שמה שהוא עשה זה משאבת אינסולין לחולי סוכרת. וואו. בתקופה שהיו משאבות נורא מכוערות ונורא מגושמות, אנחנו מדברים על סוכרת נעורים, סוכרת טייפ 1, שהרבה פעמים זה ילדים שמשתמשים במכשירים האלה. והחבר'ה במדינגו עשו אינטגרציה מאוד מאוד יפה של טכנולוגיות, לפחות בפרספקטיבה, למה אתה צוחק? ספר לך אחר כך. לפחות בפרספקטיבה שלי, לפחות אחת הבשורות של המוצר הזה היה שהוא היה ממש ממש חדשני בחוויית משתמש שלו. גם מבחינה פיזית חיצונית הוא עוצב כמו גאדג'ט ולא כמו מכשיר רפואי, וגם הוא היה מאוד מאוד נוח מבחינת התפעול. עשינו שם עבודה מאוד מאוד יסודית גם בבדיקות של המוצר, לא רק אני לבד, כן, אני עשיתי את זה עם עוד אנשים וגם עם הצוות של מדינגו, והסיפור, מדינגו בסופו של דבר נדמה לי שב-2010 היא נמכרה לחברת התרופות השוויצרית רוש, שזה אני חושב סיפור שכמעט כל סטארט-אפ היה שמח להיות בו. כן, לא רע. ואני חושב שבמידה רבה מאוד זה הממשק שהצלחנו לייצר שם בתקופה שהיא טרום עידן מסכי המגע, טרום עידן האייפון, היה ממשק מאוד מאוד מוצלח, ובעיניי אחד החיזוקים לזה שזה ממשק חזק הוא שעד היום, כן, אנחנו היום כבר 7 שנים אחרי האייפון הראשון, עד היום זה המוצר שנמכר, וזה המוצר שהמתחרים שלו מעתיקים אותו. נפלא. טוב, אז אני ביקשתי ממך להביא איתך במסגרת פינה הקבועה שלנו בתוכנית, שבה אנחנו ממליצים קצת על חומר תיאורטי או פרקטי שהמאזינים שלנו יכולים לקרוא בתחום שאנחנו מדברים עליו היום. אז אני יודע שאני באחת התוכנית המלצתי לקרוא את הבלוג שלך שהוא בעיניי מאוד מעניין, אבל היום החלטתי שאני ארצה שאתה תמליץ לנו על משהו לקרוא. כן, אז נצא, האמת כדי לעשות את זה פשוט נצא מהבלוג שלי שהכתובת שלו זה blog.uxd UX. בוא נגיד את זה שוב, תוך כדי אני אקליד את זה. UX D כמו דיזיין, אז blog.uxd.coil, או מי שרוצה עוד יותר קל בפייסבוק UXD ולחפש את הריבוע האדום. אז בבלוג הזה יש פוסט שאני הכנתי במיוחד לכבוד התוכנית ואפשר להיכנס אליו, ובפוסט הזה יש לא מעט קישורים. הרבה מהקישורים האלה קשורים לסטארט-אפים. בתחתית הפוסט יש גם קישורים שקשורים לתחום המוצר, שאני חושב שהוא מאוד חשוב וסטארט-אפים צריכים לחשוב עליו. הבלוג שאני רוצה להמליץ עליו באופן מיוחד היום, והוא גם כתוב בעברית והוא בתחום ה-UX והוא מאוד מאוד מגניב, זה הבלוג של ויטלי מיז'ריצקי, שכותב בלוג שנקרא U-Ecstasy. בלוג מאוד מאוד נחמד, כתוב מאוד משעשע הרבה פעמים, אבל גם מאוד מלמד ורציני, שווה לבקר. וחוץ מזה, בפוסט הזה יש עוד הרבה מאוד דברים שגם הזכרנו פה, וגם קישורים לפוסט מורטם שתיארנו על הסטארט-אפים שנכשלו, ועוד המון דברים שאני חושב שאפשר להיעזר בהם לא מעט. אוקיי, אז חלק מהדברים אני הכנסתי כאן לתוך הפוסט בתוך דף פייסבוק ארבל בראון עורכי דין, פוסט עם שעון שמצביע על השעה שבה אנחנו מתחילים את התוכנית, ואנחנו נשתדל בסוף התוכנית להכניס עוד כמה לינקים פנימה. אולי באמת נעשה קישור לפוסט עצמו בבלוג שלך, ששם אפשר להגיע לתוך אותם תכנים. אז תודה רבה שי על השיחה המעניינת הזו ועל התכנים המעניינים, ואנחנו עוד מעט נחזור עם הפינה המשפטית, אבל קודם כל בחרת לנו עוד שיר.
כן, אני לא זוכר מה זה, של טו צ'לוס. נכון. אוקיי, גם שני חבר'ה שהם נגנים קלאסיים, שהרבה פעמים מנגנים יצירות שהן לא קלאסיות, מנגנים על צ'לו, שני בחורים קרואטים, עושים עבודה מאוד מגניבה בעיניי, ממלאים אצטדיונים. לא שגרתי. לא שגרתי. אז אנחנו נשמע את Every Breath You Take בביצוע של טו צ'לוס. אוקיי, אז שמענו את הביצוע של טו צ'לוס לשיר של הפוליס, ושי, אני מזמין אותך לקחת חלק גם בשיחה הזו, בחלק הזה של התוכנית, שזה הפינה המשפטית, אם יהיה לך מה להגיד. אז אנחנו היום, אנחנו כבר מדברים עם אדם שהוא יועץ ומנטור, ובאמת סטארט-אפים עובדים הרבה מאוד עם אנשים שהם נותנים ייעוץ או חניכה בכל מיני תחומים מקצועיים, והרבה פעמים באים ומנסים להיות יצירתיים בדרכי ההתקשרות, מטעמים תקציביים בדרך כלל, לפעמים מטעמים אחרים, מטעמים שחושבים שזה שאני אעבוד עם איש מקצוע תמורת אופציות, מניות, אקוויטי, כלומר הון, זה בעצם אותו דבר, או שהוא פרילנסר, זה יכול להיות יועצים, זה יכול להיות אנשי פיתוח, זה יכול להיות במקרים מסוימים גם עורכי הדין שלנו ועוד, וגרפיקאים. הדבר שחשוב לי, ואני חושב שדיברתי על זה גם באחת התוכניות הקודמות בהקשר אחר, זה תמיד שיהיה תאום ציפיות. זה אגב דבר שבדרך כלל בחיים כדאי, ובדרך כשאנחנו עובדים עם אנשים ברמה העסקית, ואם יש הגדרה שהיא לא ברורה מספיק ולא עושה תאום ציפיות בכל הנוגע ליחסים שלנו עם מי שאנחנו עובדים איתו, זה מוקש שעלול להפריע לנו, והוא יפריע לנו בדרך כלל ברגע הכי לא מתאים. ולמה אני מתכוון? אנחנו לקחנו איש פיתוח שיושב אצלנו במשרד, נמצא אצלנו 7 ימים בשבוע, כמו שאמר איזה יזם שאמר לי פעם, עובד איתנו 25/8, אבל הוא מוציא לנו חשבונית, הוא פרילנסר, והוא עובד איתנו שנה ועובד איתנו 2 ואז מגיע הרגע שבו החברה שלנו עושה אקזיט מאוד גדול, ואופ, שנייה לפני בא משקיע הרוכש ועושה לנו בדיקה, מה שקוראים due diligence, דיברנו על זה וגם באחת התוכניות, ומתחיל לשאול שאלות ומתחיל לבקש הבהרות לגבי המעמד של אותו בן אדם, ואותו בן אדם פתאום יכול לטעון שיש לו יחסי עובד מעביד איתנו, יכול לטעון שיש לו זכויות בקניין הרוחני שלנו, אולי יטען שפעם הצענו לו לקבל אופציות, אולי הגדרנו עם אחד מהאנשים שאנחנו עובדים איתו בצורה לא מספיק טובה את הסכם האופציות, ואז פתאום מדובר באחוזים ולא במספרי מניות, ותשמעו, אין לזה סוף. ומה שקורה זה תמיד ברגע הכי לא מתאים נוחתת על השולחן איזושהי דרישה או תביעה או מכתב התראה, ותחת לחץ שיש לנו או של תזרים, או שאנחנו רוצים לסגור עסקה כמה שיותר מהר, או אנחנו בדיוק צריכים להשיק את המוצר שלנו, או יש לנו הסכם השקעה, או עוד, בום, אנחנו ממצמצים ונכנעים לסחטנות. ובאמת הטיפ שלי זה שאנחנו צריכים להגדיר באופן ברור ושלא משתמע לשני פנים את המהות של היחסים שלנו עם מי שעובד איתנו. זה גם בהגדרת היחסים, זה גם בהגדרת התמורה שהוא מקבל מאיתנו, וזה גם בהגדרה של מה הוא נותן ואיך אפשר, איך כל אחד מהצדדים יכול גם לצאת החוצה מההתקשרות הזו. שי, אתה נתקלת במקרה כזה? בעולם חוויית המשתמש למה שאתה, הדברים שאתה מדבר עליהם עכשיו, אנחנו קוראים לזה
תמונת מצב, אוקיי? אנחנו הרבה פעמים כשמשתמש, מפקח על מערכת, משתמש במערכת, אנחנו רוצים לייצר אצלו תמונת מצב אמיתית, אמינה לגבי מצב הדברים. זה בדיוק הדברים שאתה מדבר עליהם, כן? לצורך העניין, המשתמש פה הוא אותו מפתח שמפקח על עולם העבודה של עצמו ועל ההתקשרות שלו עם החברה. אתה רוצה לייצר אצלו תמונת מצב, וגם אצל החברה, תמונת מצב נכונה ועדכנית על פני הדברים, על איך שהדברים, אז זה לגמרי מתחבר לעולם הזה של חוויית משתמש. אני חושב שכן, תשמע, בסך הכל כבר הבנו שחוויית המשתמש מתחברת לכל דבר. נכון, זה נכון. ונושא של, באמת הנושא הזה של תיאום ציפיות, אני אומר, זה הולך באמת, אני לא רוצה להשתמש במילים של עורכי דין, אבל זה כחוט השני עובר באמת, אני חושב, בכל החיים של הניהול המשפטי של סטארט-אפ ושל עסק בכלל. זאת אומרת, אנחנו צריכים שיהיה לנו תיאום ציפיות גם בין המייסדים של החברה לבין עצמם, ותיאום ציפיות מול היועצים והספקים שלנו, ותיאום ציפיות מול המשתמשים שלנו, שזה, אגב, חוויית משתמש, בעיניי חלק מחוויית המשתמש, זה גם המסמכים המשפטיים שאני נותן למשתמש שלי. אתה יודע, דיברנו בשבוע שעבר על הנושא של איך זה נקרא? של מדיניות פרטיות. כן. אני, הגישה שלי אומרת, לא המצאתי אותה, אבל זו גישה שאומרת, מדיניות פרטיות זה מסמך משפטי, אבל אני לא עושה אותו משפטי, הוא לא מעוצב בצורה משפטית, אלא מעוצב בצורה שהמשתמש שלי, הוא מבין מה הוא קורא, הוא יודע מה זה אומר. באמת, דיברנו על זה בתוכנית שעברה, שזה שאלות ותשובות. אז בנושא הזה, אתה יודע, גם לכם, עורכי הדין, אני מרים איזה דגל מסוים, כן, דרך אגב, בבלוג יש הפניה לאתר המיתוסים, כן, אחד המיתוסים זה שאנשים קוראים. גם את המסמך הקצר שאתה כותב, רוב המשתמשים משקרים שהם קראו, כן, כשהם אומרים, קראתי את תנאי השימוש, ולכן אנחנו אומרים, כמה שאפשר, לא תמיד אפשר לעשות את זה ב100%, אבל לייצר את תמונת מצב, להציג את מצב העניינים כמות שהוא, כן, שלא יקרו מקרים כמו מה שקרה עם התמונות פה, העירום של הידוענים בענן, שיש מצב שהם בכלל לא ידעו שהתמונות שם, שהם לא הבינו את כל המודל. אז בהקשר הזה צריך לנסות כמה שאפשר לייצר ממשקים שהם מתקשרים נכון את המצב של הדברים. אוקיי, יפה. אנחנו נשמע עוד שיר ואז ניפרד.